תודה רבה, גברתי היושבת-ראש. קודם היה כאן דין ודברים ביני ובין חבר הכנסת סמוטריץ', שגם היה אמור לעלות כאן הצעה לוועדת חקירה פרלמנטרית, כביכול מקבילה או נגדית או קונטרה או מה שזה לא יהיה להצעה הזאת. וחבר הכנסת סמוטריץ' דחה אותה בניסיון לדבריו לגבש רוב, או לכל הפחות מבחינה פוליטית לנתק בין שתי ההצעות האלה. ואני רוצה להגיד שלמרות באמת חילופי הדברים וחילוקי הדעות המאוד מאוד קשים בין סמוטריץ' וביני, אני חושבת שיש משהו בדברים האלה. אני מסכימה איתו, כי באמת את מערכת המשפט צריך לעזוב לנפשה ולהוריד את היד מהגרון שלופתת כאן את מערכת המשפט ושלטון החוק, בפרט כאשר ראש הממשלה נאשם בפלילים ובפלילים חמורים, בכתב אישום שכבר הוגש ומשפט שכבר מתנהל בשוחד, אוי לה לקואליציה שמתעסקת עם מערכת החוק ללא קשר לעמדות דווקא בתקופה כזו. ובאותה מידה את פרשת הצוללות צריך לחקור. אנחנו עוד לא יודעים מה תהיינה התוצאות, אבל מהעדויות שמצטברות, שעוד מעט אני אגע בחלק מהן, יש חשד לפרשת שחיתות חמורה בקודש הקודשים במערכת הביטחון הישראלית. וזה לא קלף עובר לסוחר, זה לא מטבע פוליטי, זה אירוע בפני עצמו שאזרחי המדינה, אזרחי ישראל, לא יכולים לישון בלילה בשקט בלי לדעת שהדבר הזה נחקר. שאני רוצה את הדברים שלי להקדיש או להפנות לבני גנץ. אתם יודעים, חברות וחברים, אני עוד כמה חודשים ימלאו 8 שנים לכהונה שלי בכנסת. כל אחד מאיתנו שבא לפה לבית הזה, אדוני יושב ראש, בא לכאן עם איזה רעיון, עם איזה שליחות, עם איזה דבר שהוא רוצה לקדם, עם נושא, עם מושג, עם מטרה. לא הכל רק מפוזיציה, אלא באמת העבודה כאן הפרלמנטרית, אנחנו נתקלים בהמון דברים שאנחנו רוצים לעשות, חלקם יכולים, חלקם לא יכולים, אבל יש לנו מטרה. לדוגמה, בשבוע שעבר אני הצבעתי בעד ההצעה לוועדת חקירה פרלמנטרית של חבר הכנסת פינדרוס, כי אני חושבת שבמנותק מפוזיציה, את האלימות המשטרתית צריך לחקור, והיא מופנית נגד כל המגזרים, ואגב, בפרט מיעוטים, וקודם כל ערבים, אגב, וחרדים, וגם שמאלנים ואחרים. את היום הראשון בפוליטיקה של בני גנץ אני זוכרת היטב. אני רוצה רגע לספר עליו. ביום שבו גנץ כינס קהל, אז עוד היה אפשר להתקהל, ועיתונאים, ועמד לנאום את הנאום הראשון שלו בפוליטיקה אחרי שתיקה ארוכה, אני הייתי באותו ערב בערבה, ספציפית בקיבוץ יודוותה. ועמדתי להגיע לחוג בית, זה היה בעיצומה של מערכת הבחירות, לאספה במועדון לחבר של קיבוץ יודוותה, ובני גנץ התחיל לדבר. התעכבתי איזה כמה דקות באוטו כדי לשמוע את הנאום, ולדעת במה מדובר, בכל זאת אירוע מאוד מאוד משמעותי באותה מערכת בחירות, באפריל 19 זה היה, ושמעתי את בני גנץ מדבר על ההבטחה שלו לתחבורה ציבורית בשבת ולזכויות להט"ב. הוא הבטיח להילחם בשחיתות. הוא אמר שלא יעלה על הדעת שיהיה ראש ממשלה שיוגש נגדו כתב אישום. דרך אגב, כתבי האישום שהוגשו נגד נתניהו הוגשו בנובמבר אותה שנה, כלומר כ8-9 חודשים לאחר מכן. באמת שהוא היה סוחף, הוא שכנע, ייצג את כל מחנה המרכז-שמאל. חבר הכנסת עופר. ובסיום הנאום, בסיום דבריו, אמרתי לעצמי, וואלה, חלק מהדברים זה מרץ, מצא של מרץ. בסיום הנאום יצאתי מהאוטו ונכנסתי למועדון לחבר בקיבוץ יודוותה, ואחד החברים בקיבוץ אמר לי, את יכולה ללכת, את יכולה לחזור לתל אביב, החלטנו כולנו להצביע בשביל בני גנץ. אמרתי לעצמי, וואלה, מה נעשה? הרי התופעה הזאת שמצביעי השמאל מצביעים לאותו מועמד
לאותו משיח פעם אחרי פעם מוכרת לנו. באותו ערב חוויתי אותה על בשרי, באמת בלילה חורפי וקר בקיבוץ רחוק אי שם בערבה. נזכרתי בערב הזה, השבוע, כשראיתי את בני גנץ אומר את המשפט הבא: אם הממשלה לא תתחיל לתפקד, לא תהיה לי ברירה אלא לבחון את דרכי מחדש ולחזור לערכים המקוריים שלי. אחד מהם, שראש ממשלה תחת כתב אישום לא יכול לכהן. עכשיו, אני חייבת לומר שאת המצב שקורה עכשיו, באמת את מעשה הנוכלות שנקרא ממשלת הכביכול אחדות, את העבודה בעיניים על כל אזרחי המדינה, אבל ספציפית על כחול לבן ועל בני גנץ, על הרוטציה שלא תהיה, כל הדברים האלה היו מי וביניהם אנחנו שהזהרנו את בני גנץ, את כחול לבן, את מפלגת העבודה, הזהרנו. אבל לא הקשיבו לנו ואמרו בשילוב עיתונאים ופעילים ועוד אנשים, טוב, לפחות יעשו משהו מבפנים, לפחות תגיע הרוטציה, לפחות בני גנץ יהיה ראש ממשלה עוד שנה וחצי, לפחות כל הדברים האלה. אבל עכשיו, כשגנץ עצמו וחברי ממשלתו מבינים וברור להם ב-100% שצדקנו, מתי זמן טוב אם לא עכשיו להתחיל ולעשות במעט הזמן, ובאמת הוא יכול להיות מאוד מאוד מועט, שנשאר לממשלה הזו. מתי זמן אם לא עכשיו, כמו שאמר בני גנץ, לחזור לערכים המקוריים, למלחמה בשחיתות, לקידום וביצור שלטון החוק, לא כעסקת חבילה שלטון החוק תמורת שחיתות, לא, לעשות את מה שנכון. ומהו דבר נכון לעשות ולתמוך בו אם לא פתיחה בחקירה בפרשת השחיתות החמורה והמאיימת והמפחידה הזאת? עוד מעט יעלה כאן הרמטכ"ל ושר הביטחון לשעבר בוגי יעלון, שמכיר את הפרשה גם מבפנים. אבל אני עומדת כאן ומדברת באמת כאזרחית המדינה. אני מעולם לא שרתתי בתפקידים בכירים בכוחות הביטחון, בשירות הצבאי שלי הייתי מדריכת טיולים. אבל בתור אזרחית המדינה, כשאני שומעת שהיועץ המשפטי היועץ המשפטי למשרד הביטחון מעיד שהוא קיבל מייל, שנחשף המייל הזה ופורסם, שהוא אומר שהוא שמע משמרון, ביקש ממנו לקדם את העסקה לבקשת ראש הממשלה, בזמן שהוא לא יודע ואין לו מושג ששמרון באותו זמן גוזר קופון ומקבל כסף מטיסנקרופ, כשדן הראל, רק השבוע נחשפה עדותו, מעיד בתצהיר לבית המשפט העליון על לחצים, ואני אקריא, התערבות חריגה ובלתי סבירה של נתניהו, כאשר גם הוא לא יודע ואין לו מושג באותו זמן שבן דודו ועורך דינו של ראש הממשלה הוא בעצם מתפקד כאן סוכן כפול, במובן הכי פשוט שיש. ביד אחת הוא מייצג את ראש הממשלה, וביד השנייה מייצג חברת צוללות שכל מערכת הביטחון אומרת שאין צורך בצוללות האלה. שמערכת הביטחון בכלל לא יודעת על הקידום הזה, על הדחיפה הזאת, על ההתערבות הזאת. עכשיו, תגידו לי, ומן הסתם יעלה כאן עוד מעט השר אמסלם ויגיד, זה לא נחקר, נתניהו לא אשם, זה לא פלילי, היועץ המשפטי לממשלה לא חקר, לא פתח, לא סגר. וואלה, יודעים מה יכול להיות. אבל אם לא נחקור, ולנו כאזרחי ישראל, לא רק שמגיע לנו, אלא חובה עלינו לדרוש ירידה לחקר האמת בפרשה הזו, בגלל הפוטנציאל והחשדות הכל כך, והעדויות הכל כך, כל כך חריפים וחמורים. רבותיי, וחברות וחברים, נתחיל לסיים. כן, אם הפרקליטות לא חוקרת, ואם אין ועדת חקירה ממלכתית, ואין ועדת בדיקה במשרד הביטחון, אז איפה תהיה חקירה אם לא כאן בכנסת? כי בפרשייה הזאת יש רק שתי אפשרויות. או שנתניהו, כל סביבתו ידעה ונחקרה ומודרה ומה שלא תרצו, או שהוא ידע והוא מושחת עד העצם בפרשייה באמת החמורה ביותר בתולדות מדינת ישראל, או שהוא לא ידע
ואז הוא איזה תמוי, תמים, חושה, כן. מסכן, שנקלע במקרה לכיסא ראש הממשלה, בזמן שכל סביבתו תובעת בפרשיית שחיתות חמורה. ולכן, ללא כל קשר לפוזיציה פוליטית, לדילים כאלה ואחרים, לממשלה שכן טיפול או לא טיפול, את הפרשייה הזו צריך וחובה לחקור. תודה.